טוב, שדה דוד, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. ברוך תהיה יוסי חזן היקר, מתוק אתה, שתבח שמו לעד. קהל קדוש, אנחנו בימים שאני רוצה ככה לדבר על נושא מסוים שמאוד מאוד אני חושב שהוא אקטואלי מאוד להיום. זאת אומרת, מכל הנושאים החמים שיש היום, ויש הרבה נושאים חמים, אחד הנושאים החמים שיש היום זה המחלוקות בין אנשים, הריבים בין אנשים, הלא מסתדרים, הלא אוהבים, הלא מבינים אחד את השני. אני רוצה להגיד לכם, ואני אומר לכם את זה מניסיון גדול מאוד, ויש לי עוד הרבה מה לעבור, לראות וללמוד, ודאי, אבל ממה שקצת למדתי והבנתי, ששיחות פותרות הרבה, כמעט הכל, לרוב, באופן אבסולוטי, מהכל בכל פותר שיחה. שיחה טובה, יושבים, מדברים. אתה פותח מה שיש לך על הלב שלך, אני פותח מה שיש לי על הלב שלי, יושבים ומנסים לדון ולהגיע לפשרה מסוימת. שיש אדם, וכך אומרת הגמרא, כשיש אדם שרצונו שלום ומהותו שלום, יבוא עליו השלום. מי שבאמת רוצה שלום, מי שבאמת המהות שלו שלום, יבוא עליו שלום. אדם שרוצה להשיג שלום, אומרת הגמרא, השם יעזור לו שיהיה לו שלום. אנחנו רואים היום הרבה אנשים שרוצים לבוא לריב צודקים, רוצים לבוא לריב הצדק איתי, רוצים לבוא לריב לריב, לסיים את זה בריב, ומריב ומחלוקת ומלחמה לא יוצא שום דבר טוב. בחיים שלי, מכל מה שראיתי, מכל מה שעברתי, מכל מה ששמעתי, אף פעם לא שמעתי שמריב יוצא משהו מבורך. ממחלוקת יוצא משהו שיש בו ברכה. אין דבר כזה. גם אם ניצחת, גם אם הרווחת, אתה בסוף תפסיד. יש פה נפגעים. לכן צריך לדעת, קודם כל, בעניין המחלוקות, כמה שיותר לוותר, כמה שיותר למחול. כמה שיותר להוריד את הראש. אתם יודעים, בהלכות כשרות, אני אומר את זה, לכתחילה מותר להשאיר את ראש הדג על הדג, עם הדג. מותר להשאיר, בסדר? אבל אני תמיד מציע לאנשים להוריד את הראש של הדג. למה? יש הרבה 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 תקלות, יש הרבה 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 דברים בראש של הדג שעדיף להוריד. עוד פעם, לכתחילה אני אומר, אפשר להשאיר את הראש של הדג. בסדר? אם הדג נקי טוב וניקו אותו טוב וקרצפו אותו בפנים טוב והורידו לו קסקסים וחתכו מה שצריך לחתוך והיה זרם לחץ מדהים אצל זה שאתה קונה אצלו דגים וראית שהוא באמת, קודם כל אם זה פילטים כמו פילה, אין בעיה. אם מספיק כשרות, הכי פשוטה, אפשר לסמוך. אבל כשאתה מנקה את הדג אתה צריך לנקות אותו טוב טוב, ואני אומר תמיד, אם אפשר, תורידו גם את הראש של הדג. למה? יש הרבה תקלות בדבר הזה. אבל עוד פעם, זה למי שרוצה להחמיר ומי שרוצה להתנהג בעירה יתרה. אבל תדעו לכם, זה לא רק להוריד את הראש של הדג בשביל להיות כשר. אני אומר גם תוריד את הראש של עצמך להיות כשר. תוריד את הראש. תוריד את הראש שלך. תמחל, תוותר. אני אומר את זה, אמרתי את זה אולי מאות פעמים. לא עשרות, לא אלפים, מאות. אמרתי, אישה במקווה, עד שהיא לא מתכופפת עד הסוף, עד שהיא לא יורדת כל כולה למים, היא לא תאורה. את רוצה לעמוד במקום? תעמדי. רוצה להגיד, ככה אני רוצה? תעמדי. רוצה להגיד, לא בא לי להתכופף? אל תתכופפי. לא בא לי לזוז סנטים? אני במים? זהו. רוצה להתעקש? תתעקשי. לא, אתה לא תזיז אותי. אני רוצה לעמוד פה. הנה, באתי למקווה? באתי. הנה, הסטיט שלי? עשיתי. הנה, אני בתוך המים? אני בתוך. להתכופף? כבד לי. לא רוצה להתכופף. רוצה להישאר במקום שלי. שערי במקום, את לא תבולה, את לא קשרה לבעלך, את עדיין בנידה. רוצה להיות קשרה, רוצה להיות תאורה, תתכופפי. תרדי למטה, כולך לתוך המים, אדם שמתכופף, אדם שיורד למטה, הוא כולו תאור, הוא מותר. עכשיו בעלך יכול להיות איתך, ואת ביתר, ואת קדושה, ואת תאורה, ואת מותרת. מה הסוד? להתכופף. גם בחיים האלה. יש לדעת, שדה דוד, אין מה לעמוד על מקום ולהיות עקשן. צריך לדעת להתכופף. צריך לדעת לוותר, צריך לדעת להגיד, בשביל להיות טהור אי אפשר לעמוד במקום אחד. אנחנו שמתפללים, יוסי אהוב שלי בתפילת 18, אז אנחנו בתפילה,
אנחנו כל התפילה עומדים כמו נר, אנחנו עומדים במקום אחד, עומדים במקום. ואז אנחנו בתפילה זזים אחורה, עושים שלושה צעדים, מסתכלים שמאלה, מסתכלים ימינה, ואז למטה, ואז אנחנו מסיימים את הברכה האחרונה, כן, עושה שלום במרומה, והוא יעשה שלום עלינו, ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמן, וזה סיימנו, משוחררים. אומרת התורה הקדושה, אם אדם רוצה להיות משוחרר, אם אדם רוצה להיות מותר, אם אדם רוצה להיות כשר, אם אדם רוצה לצאת מהאסור הזה שעכשיו הוא היה אסור, עכשיו אתה היית אסור לך לזוז, אפילו אתה רואה פקח נותן דוח, אסור לך להגיד מילה לפקח, אתה חייב לסיים את 18. מתי אתה יכול לזוז? מתי אתה יכול לדבר? מתי אתה יכול להשתחרר? שסיימת עושה שלום במרומיו. אומר הקדוש ברוך הוא, אבל תראו מה התנאי להגיד עושה שלום. אדם לא מתחיל להגיד עושה שלום עד שהוא לא עושה מה? פעולה אחת. מה הפעולה הראשונה? צעד אחורה. מה הפעולה השנייה? עוד צעד ועוד צעד. אחרי שהוא עושה צעדים אחורה, מה עוד הפעולה? מסתכל למטה. מה עוד הפעולה? מסתכל צד שני גם למטה. מה הפעולה האחרונה? מסתכל שוב למטה באמצע. מכל הצדדים מסתכל למטה. אדם לא יכול להסתכל, להסתובב אחורה. יש לו 180 מעלות. ב-180 מעלות, כל מה שעומד מולי, אני למטה, למטה, למטה. אומר השם, אם אתה הולך אחורה ואתה מסתכל למטה, אתה מותר להגיד שלום, אתה מותר להיות משוחרר. למה? רק ככה עושים שלום. שמתי הולכים אחורה ומסתכלים למטה. זה יסוד גדול בכל היהדות שלנו. אתה לא יכול לעשות שלום בלי שאתה מוותר, בלי שאתה הולך אחורה, בלי שאתה מסתכל למטה. אדם שעומד במקום אומר, אני לא זז, אני עומד על שלי, לא יהיה שם שלום. אדם שהולך קדימה, יש שם מלחמה. אבל רק אם תלך אחורה, יש שם שלום. זה, יש לדעת את זה. אתם יודעים, קהל קדוש, שדה דוד, אני אגיד לכם ככה משהו. ברוך השם, ברוך השם. אמרתי את זה גם בשיעור ביבנה. נשים יקרות, אתם בקיאות בזה ביותר. כשאדם רוצה להכשיר לבבות, איך מכשירים לבבות? אני עכשיו רוצה, יוסי, אהוב שלי, אני רוצה להכשיר לבבות, איך מכשירים לבבות? פותחים את הלב, פותחים את הלב, פותחים את הלב, פותחים ומוציאים את הכל החוצה, ואז צולים את זה, נכון? אני פותח את הלבבות, אני פותח את הלב, אני חוצה אותו לשניים, אני מנקה את הבפנים ואני צולה אותו, מותר לאכול, הוא כשר? אומר הקדוש, איך? אומר הקדוש ברוך הוא, אומר הקדוש ברוך הוא, ברגע שיש צליה, אין צורך למליחה. בסדר? ברגע שפותחים את הלב, אומר הקדוש ברוך הוא, ומנקים את מה שבפנים וצולים, כשר. אומר המוסר, מביא מוסר על ההלכה, אומר הרב, אומר, ככה גם לב האדם. תפתח אותו, תוציא את הרע שבפנים ותתאר אותו. מה, איך מתארים כלי? ליבון, שורפים אותו. תתאר את הלב שלך ואתה תראה שאתה תהיה כשר. אנשים רוצים להיות כשרים ככה בלי לעשות שום דבר. להגיד, הלכתי לאיזה רב, עשה לי תיקון, הלכתי לאיזה מישהו, עשה לי כישוף, עשה לי הוצאת עין, הוצאה, יוציא לך את שני העיניים בסוף. עזוב. את שתי העיניים הוא יוציא לך. אתה רוצה באמת, באמת להוציא את כל הרע ממך, אתה רוצה באמת להיות טהור, תפתח את הלב שלך לאנשים. תפתח את הלב, תתחיל לרחם על אנשים. תתחיל לרחם על אחרים. אתם יודעים, ראיתי חידוש מדהים בשבת. כולם יודעים על, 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 על הפסוק הזה, המרחם על האכזר, סופו להתאכזר לרחמן. כן, סוף המרחם, מי שמרחם על אכזרים, סופו להתאכזר לרחמנים. מה פשט הפסוק הזה, יוסי? אם אני מרחם על אדם אכזר, מרוב שהוא יחזב אותי והוא יתאכזר אליי, אותו אחד שריחמתי עליו, מחר יבוא אחד שצריך באמת רחמים, אז אני אתאכזר אליו. זאת אומרת, אני, בגלל שנכוויתי מאותו אכזר, אז אני עכשיו מתאכזר למי שצריך באמת לרחם עליו. בגלל שנכוויתי, ריחמתי על האכזרי, אני מתאכזר למי שצריך לרחמים. אבל ראיתי פירוש יפה לזה. והפירוש אומר ככה, המרחם על האכזר, מי זה המרחם על האכזר? אני. אני מרחם על מי? על האכזר. סופו להתאכזר לרחמן. אז מי הרחמן? אני. אני המרחם. למי אני מתאכזר? לעצמי. יש בעולם טבע של אנשים שהם מרחמים על אכזרים. ואז בעצם על מי הוא בעצם מתאכזר? על עצמו. כשאתה מרחם על אכזר, אתה בעצם מתאכזר לעצמך. אני מכיר הרבה, לצערי בדור שלנו, אנשים כפויי טובה. דעו לכם, אחד האנשים שהכי קשה לעשות איתם טובה ולרחם עליהם זה כפויי טובה.
למה? בסוף אתה מתאכזר לעצמך. אתה בסוף מגלה שאתה אכזרי על עצמך. אתה על עצמך לא מרחם. למה? בן אדם כפוי טובה, כל מה שלא תעשה לו, כל מה שלא תיתן לו, כל מה שלא תראה לו, כל מה שלא תקנה לו, כל מה שלא תעזור לו, כל מה שלא תייעץ לו, כל מה שלא תתמוך בו, כל מה שלא תהיה שם בשבילו, אם פעם אחת לא עשית לו מספיק, אם פעם אחת החסרת, אם פעם אחת לא עשית את מה שהוא רוצה על מלא, אם פעם אחת עשית קצת פחות, הוא יתאכזר אליך. הוא יגיד לך מילים קשות שתרצה למות מהם. וזה מה שאומר הפסוק. המרחם על האכזר סופו להתאכזר לרחמן. אתה השם. אתה השם שככה אתה מרגיש התאכזרות. אתה התאכזרת לעצמך. תזכרו את זה. אתם יודעים, יוסי, זה מוסר שכולנו צריכים לדעת אותו. יש לצערים טבע באדם, ככה מביא גם הרמב״ם. יש טבע באדם, מה שהוא חושב, הוא חושב שזה הנכון, הוא לא יודע שההפך הוא הנכון. זאת אומרת, בראש שלו נראה לו ככה, רק ההפך הוא הנכון. הוא לא מבין שמה שהוא חושב זה לא נכון. הוא חושב שאם אני אתקרב לאדם יותר מדי, אז זה טוב, אני אהיה קרוב אליו. לא, זה לא נכון. הגמרא מלמדת שאדם לפעמים חושב לא נכון. הוא חושב מההפך שצריך לחשוב. כי ההפך מה שהוא חושב זה נכון. כי לא כל מה שנראה לך בעין הוא הנכון. אתה צריך להבין שלפעמים למרות שזה נראה לך בעין נכון, זה לא נכון. יש תורה, מה התורה אומרת? התורה אומרת ההפך. אם תתקרב יותר מדי למישהו, תהיה קרוב אליו תמיד. תמיד תהיה איתו בקרבה, תמיד תהיה צמוד אליו, אתה בסוף תקיא ממנו. אתה תרצה להתרחק ממנו. לכן צריך לדעת, הקרבה היא לא תמיד קרבה. הקרבה היא מרחיקה. אני אתן לכם דוגמה מהחיים, בסדר? אני רוצה להעביר לכם את הנקודה, זה מאוד מאוד חשוב לי גם לכם בתור משפחה שיושבת פה, בתור אחים, חברים, מכרים, ידידים, שכנים, פה במושב הקדוש הזה, תקשיבו. מי יותר מעריך את רבי נחמן? אמיתי. אני לא מדבר על צדיק אחד, שתיים, פרט, מדבר על כלל. מי יותר מעריך את רבנו את רבי נחמן? מי שגר באומן או מי שנוסע פעם בשנה? מי יותר מעריך את רבי נחמן? כולם אומרים מי שנוסע פעם בשנה? למה? למה יש אנשים שמוכנים לשלם הון תועפות להגיע לרבי נחמן? ואלה ששם, אלה ששם מטיילים, עושים סחר, לא יודע מה הם עושים. הם כבר, אין להם את הכיסופים האלה, והם לא, אני לא מדבר על, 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 על הפרט, על, על הרוב. מי יותר מתגעגע לרבנו? מי שפה, מי ששם אצל רבנו? מי שפה. למה? הוא רחוק. ככל שאתה יותר רחוק, אתה יותר רוצה להרגיש קרוב. ככל שיותר התרחקת, ככה יותר יש קרבה. אנשים בחיים חושבים, אני אתקרב, איזה כיף להיות קרוב, איזה כיף הקרבה, איזה כיף כל היום ביחד. רבותיי, לא. בכל דבר בחיים, חברים, בעל ואישה, הורים וילדים, לא להיות אחד בתוך השני. לא להיות כל היום אחד עם השני. לתת למרחק לעשות את שלו, כי המרחק עושה טוב. המרחק גורם לגעגוע, המרחק גורם להערכה, המרחק גורם לקרבה. המרחק גורם לאהבה שנשארת נצחית, תהיה כל היום ביחד, כל היום... בסוף זה יתקיע את זה. בחיים יוסי תלמד, אנשים מפסיקים להעריך שאתה קרוב אליהם. כשאתה מתקרב אליהם, אתה נהיה קרוב אליהם, נהיה צמוד אליהם, נהיה חלק מהם, הערכה יורדת. רוצה שכל החיים יעריכו אותך? שמור מרחק. גם ברכב, מתי מתחילים להיות תאונות? שלא שמרת מרחק. רוצה שלא יהיו תאונה? שמור מרחק. בחיים זה כלל, שמור מרחק. לכל דבר בחיים, בכל דבר בעולם, רוצה למזער נזקים, רוצה שלא יהיו נזקים, רוצה כמה שפחות נזקים, שמור על מרחק. מכל דבר, מכל אחד בעולם, שמור מרחק. כל דבר בחיים, שמור מרחק. אנשים מעריכים מרחק. אנשים מעריכים רחוק. אתה רחוק, הוא מדבר אליך יפה, הוא מכבד אותך, הוא מחכה לך, הוא מעריך אותך, הוא מעריץ אותך, הוא רוצה אותך. אתה קרוב, הוא מקיא אותך. למה אתה השם? לא שמרת על המרחק. לא שמעת על המרחק. שמור מרחק, לא יהיו תאונות. לא יהיו פדיחות. שמור מרחק. זה, תדעו לכם את זה. אני לא מזמן שמעתי מישהו אומר, כל הקיבה לטובה. האם זה נכון שכל הקיבה לטובה, כן או לא? כן. רבותיי, האם זה נכון כל הקיבה לטובה, כן או לא? צדיקה, כל מה שקורה לטובה זה נכון. לא הכל טוב, אבל הכל לטובה. גם מה שלא טוב הוא לטובה. נכון, זה לא טוב. אי אפשר להגיד על משהו שהוא טוב, שלא טוב, טוב. אי אפשר להיות שקרן. לא טוב, אבל לטובה. עכשיו לא מבינים את זה, מחר נבין את זה. השאלה היא, האם כל הקיבה לטובה?
אומרים רבותינו, אומרים כן, ודאי שכן, מכמה סיבות. לא סיבה אחת, משתי סיבות. מה הסיבה הראשונה? אומרת הגמרא, כל עיכוב שהקדוש ברוך הוא מעכב לך הוא לטובתך. למה? תמיד שיש איזה עיכוב, לא שבכוונה אתה מעכב. אתה, מי את השם מתעכב לך? לא באשמתך. אתה רוצה עכשיו, אבל מתעכב לך. דע לך שהעקבה לטובה. אומרת הגמרא, למה? אומר דבר ראשון, שלא מצאנו בעקב רע. אין בלעקב רע. עקבו אותך, זה לטובה. תאמין בזה, זה לטובה. תדע שבסוף זה ירק לטובתך. מצד שני, מה קורה לאדם שהוא מעכבים לו? הוא מצטער. הצער מה עושה מחפר על האבונות. עצם זה שאתה מצטער מזה שזה מתעכב לך, זה יגיע לך בצורה טובה. למה? עד שזה יגיע לך, הקדוש ברוך הוא מצייר אותך, להוריד ממך את האבונות שלך. עד שתקבל את זה, תקבל את זה טהור. תקבל את זה נקי. תקבל את זה לטובה. לכן כל עקבה לטובה. כי אתה מצטער בעקבה. אתה מצטער שזה מתעכב לך. בגלל שאתה מצטער שזה מתעכב לך, אומר הקדוש ברוך הוא, מהצער שיש לך, אני מנקם לך את האבונות שלך, ואז אתה תבוא טהור, וזה לטובה. בסוף זה לטובה. זה רק לטובה. לכן, אמרו לך, תמתין, תמתין. אני אשאל אתכם שאלה. מה יותר טעים בעולם, שאני עושה לעצמי למען אחרים? ראיה. קו הישר מביא תשובה נפלאה על זה. כן, אני אשאל אתכם שאלה, אדם מכין לעצמו חביתה ומכין לילדים שלו חביתה, זו אותה חביתה? אותה חביתה? אותו טעם? היה איזה שחקן קולנוע, עשה פרסומת לחומוס, אז בזמני שהייתי רואה לחומוס אחלה, חומוס עושים באהבה או שלא עושים? בכלל. רבותיי, שתדעו לכם, כלל, ביהדות, יהודים, לב יהודי, שעושה למען עצמו, לעולם לא יתאים לו כמו שעושה למען אחרים. שום דבר. כשאישה מבשלת, כשהיא מבשלת עושה לעצמה, זה לעצמה. אבל כשעושה למען אחרים, זה הרבה יותר טעים. כלל ביהדות, שעושים לאחרים, תמיד הרבה יותר טעים. מאיפה הראיה לזה? הראיה היא ככה. עכשיו יש אישה מדוקת. אישה באיזה דיכאון, נפלה לאיזה עצבות, לא יודע מה. עכשיו באה לחברה, כן? ניקח, לא סוג אחד, ניקח שני סוגי חברות. סוג אחד של חברה אומרת לה, בואי תצאי מהבאסה שלך, בואי אני ועד ביחד, נלך לאיזה מועדון, נשתה קצת, נשתכר, נעשה חיים, בואי. זה סוג אחד של חברה. היא יוצאת למועדון, השתבח שמו לעד, משתכרת, שותה. זה סוג אחד של לצאת מהרמה. יש סוג שני. חברה אומרת לה, בואי, יש לי חברה, היא התחתנה, היא במסכנה, בבעיות, בחוסרים, בואי, נלך אליה הביתה, נקנה לה כמה מצרכים, נעמיס לה, מגלה בסוף שזה לא קומה ראשונה ושנייה, קומה רביעית בלי מעלית. בן פורת יוסף, יש לעלות ארגזים וסקיות. בחורה, בצער, עברה עכשיו איזה פרידה, עברה איזה משהו, יש לה מועקה, רמה. היא ממש מסכנה. והנה יש לה פה עכשיו סיטואציה כזו, שתי אפשרויות. אחת לוקחת לטייל, לשכוח מזה, אני לצאת מזה, בואי נהנה. אחת אומרת לה, לא, בואי נתענה. בואי נרים, סקיות, ארגזים, בואי נעזור. הלאה, איפה היא נהנית באמת? בלצאת למועדון. בלשתות, בליהנות, בסטלה, בריקודים, השתבח שמו לעד, כן? איפה היא מתענה ומזיעה יותר וקשה לה, שוברת הגב? בעזרה, בחסד. אבל צריך לדעת. שתיהן הולכות לישון. שתיהן הלכו לישון בלילה. הלכו לישון בלילה. בבוקר הם קמות. זאת שהייתה בסטלה בלילה, הרמה לא עברה לה. העצב לא עבר לה. היא קמה עוד יותר עצובה ממה שהיא הייתה לפני שהיא יצאה. אבל זאת שהלכה לעזור למישהי לעשות חסד עם הרמה שלה, זאת שעשתה מצווה ועזרה ומקבל תודה בבוקר, קבל תודה בבוקר, תודה, חיים שלי לא אשכח לך, שם ישמור אותך ויברך אותך ונפללת עלייך, וזה צדיקה, ומגיע לך את הטוב ביותר, איך היא מרגישה? התעלות רוחנית. למה? מפה אתה למד, יהודי, שעושה למען אחרים, מתעלה. שעושה למען עצמו, מוריד. שהוא עושה למען אחר, מצווה וחסד, הוא מרים את עצמו. שהוא עושה למען עצמו, הוא מוריד את עצמו. מכאן אתה לומד כל דבר בחיים. שאני מכין לעצמי לאכול,
בסדר, הכנתי לעצמי. שאני מכין לאחרים, הרבה יותר טעים. כי יהודי, המהות שלו זה לעשות למען האחר. הלב שלנו הוא לא שלנו. הוא של החבר שלי. לכן הלב שלנו לא נמצא בצד שמאל. הוא נמצא בצד ימין. לא שלי, ימין של החבר שלי. בשביל זה יש לי את הלב. בשביל לתת לחבר שלי, זה שלו. שהוא עומד מולי, זה ימין שלו. הוא לא בצד שמאל. לכן צריך לדעת, שדה דוד, אנשים בחיים, ואני אומר את זה, הרבה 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 מדבר על זה, אנשים בחיים, יוסי אהוב שלי, מחפשים ריגושים, מחפשים כל היום לפנק את עצמם, כל מיני התרגשויות, פרפרים. רבותיי, אני חייב להגיד לכם משהו, תרצו תקבלו, תרצו אל תקבלו. ריגושים, הריגושים האלה נגמרים לא טוב. כל מי שמחפש ריגושים, ימצא את האותיות ריגושים בבית שלו. אם זה אישה, אם זה גבר. המילה הזאת, ריגושים, היא אותה מילה, אותה אותיות של גירושים. מי שמחפש ריגושים, יקבל גירושים. מי שמחפש את ריגוש, תקבל גירוש. מי שמחפש איזה ריגוש בחוץ, יקבל גירוש ויישאר בחוץ. תזכרו את זה. ריגושים מביאים גירושים. יש לך את אשתך, תסתפק בה. יש לך את בעלך, יש לך את בעלך, תסתפקי בו. לא, אני איבדתי את הפרפרים בבטן. איזה טמבלית. איבדתי את הפרפרים. נו, ואם תמצא עכשיו פרפרים, גם אם תמצאו אותם, אין לך פרפרים, אחרי יומיים הם בורחים. פרפרים בסוף עפים. פרפרים היא רוצה. היא צריכה פרפרים במוח. אני כבר איבדתי את זה. מה זה איבדתי את זה? אני מרגישה שאני לא מרגישה כלום. כי אין לך רגע, כי את מתפרפרת, מפורפרת, היא הפרפרון. היא רוצה פרפרים. אז אני רוצה פרפרים. בא לי בחור, אומר לי, שמע, אני כבר לא מרגיש פרפרים בבטן, רבנו. אמרתי לו, מה זאת אומרת, אחי? לא יודע, אני רואה אותה וזה לא עושה לי כלום. אתה מבין את זה? אתה מכיר את זה? אני אומר לו, לא מכיר, לא יודע למה אתה מדבר. אתה מכיר את זה שאתה רואה איזה מישהי, פתאום יש לך פרפרים? אני רואה את אשתי, אני פרפרים. נו, ואם תמצא מישהי שלך פרפרים? או, כזה אני מחפש עם פרפרים. נו, ואחרי יומיים הפרפרים לא יעופו? מה, לא ייגמרו הפרפרים? מה, יותר מדי בחיים ראית פרפר נחמד, יא פרפרון? תדעו לכם, ריגושים יביאו גירושים. גירושים זה ריגושים. יש לך אישה טובה, תגיד תודה רבה. יש לך בעל טוב, תסתפקי, תגיד תודה רבה. יש לך חיים יפים, מה אתה מחפש בחוץ? ריגושים. ריגושים נגמרים, ריגושים מסתיימים. הריגושים האלה בסוף נגמרים רק בגירושים. מה אתה מחפש שטויות? מה את מחפשת את שטויות? מה רע לך? מה לא טוב לך? מה אתה מחפש? מה אתה כל המחפש שטויות? מה רע לך? שמור על הטוב שיש לך. לא תשמור, תאבד. בסוף שתאבד תרצה בחזרה, כבר לא יהיה שם. אני אומר את זה כבר עם ועדה. לצערי, לאנשים נופל האסימון רק כשכבר אין טלפון ציבורי. אין יותר טלפון ציבורי ועכשיו נופל האסימון. אין איפה לשים את האסימון יותר. אין טלפון ציבורי. אבל עכשיו נפל לו הסימון. לכן צריך לדעת, קהל קדוש, שדה דוד, האהובים שלי, אני אומר את זה פה לכם, אתם, אל תאבדו את הראש, אל תאבדו את השכל, אל תאבדו את קחות המחשבה המתוקן שיש לכל יהודי בעולם. קחו את השיעור הזה כשיעור מוסר לחיים, כשיעור של חידושים, קחו את השיעור הזה כי אני יוצא מכאן עם משהו היום. אני יוצא מכאן שהיום אני, מהיום אני מעריך את האנשים הטובים שלידי. אני, גם שיש אנשים טובים לידי, אני לא נדבק אליהם ולא דבק אליהם, ואני לא כל היום רוצה להיות במחיצתם. ההפך. מעט ובטוח. קצת ובטוח. רחוק ומתוק. לא יותר מדי, כל היום פוצי מוצי, פוצי מוצי. בסוף זה נגמר במיצי, פיצי. צריך לקחת את החיים לא כמו שאתה חושב, ההפך ממה שאתה חושב. ללמוד, ללמוד. אישה שרוצה לשמור על אהבת בעלה, לא כל היום דביקי. לא כל היום, אתה לא מתייחס אליי, אתה לא עוזר אליי, אתה לא טעה אליי, אני לא מרגישה, ואני לא, אני רגישה, ואני לא מרגישה, ואני נגישה, ואני... לא, אישה חכמה, אישה חכמה יודעת איך לפעול מול בעלה. גבר גם, השתבח שם הולד, אתה רואה שאשתך... עוזבת אותך בשקט, מכבדת אותך, עושה לך כבוד, לא מציקה לך, תתייחס אליה, תבוא אליה, תכבד אותה,
תתייחס אליה, יש לך אישה טובה בבית. אני לא מדבר חס שלום גבר שיש לו אישה רעה. אישה טובה בבית. אתה רואה, לא מציקה. אומרת הגמרא, יש נשים מציקות. נשים שהן מציקות, הן מציקות ומורסות לעצמם בהצקה שלהן. היא מרוב שהיא מחפשת תשומת לב, בסוף נגמר לה הלב. הורסת את לב בעלה. לא, אל תעשי את זה. ההפך, שבי איתו, תגיד לו, תקשיב, יש לי איזה כאב בלב. מתי אני יכולה להיפגש איתך, לדבר איתך? תעשו כל היום, עובד. מתי אפשר שנדבר? יגיד לך מתי, אפילו תקבעי איתו. כן, כן, תגיד, הוא קצת משוגע, הוא לא מאה. יש לו זמן לכולם, אלייך לא. את צודקת ב-100%. 100% את צדק איתך. לא בסדר. הוא טועה בגדול, הוא לא בסדר. אל תקבעי איתו, שבי איתו, חיים שלי. אישה חכמה, כתוב, בחוכמה בנתה ביתה. לא בטיפשות, לא עיוולת, לא בכסילות. קחי את בעלך, תקשיב חיים. נכון שאתה עם יוסי הרבה? כן. נכון שאתה עם איציק הרבה? כן. אני לא מקנה, תהיה חיים שלי, אבל גם אני קצת רוצה, אתה בא לי, קצת רוצה להיות איתך. קצת תקדיש לי, קצת תהיה איתי. אם זה קשה לך, תגיד לי, אני אעבוד על עצמי, אני אטפל בעצמי. אני אוהבת אותך, זה להסביר. לא, רבה איתו, אתה לא מתייחס אליי, נמאס לי ממך, נמאס לי, סלאס לי, נאם לי, והוא אמר לי, במקום לא להיות יום בבית, הוא הולך לשבועיים. למה? למה יש דבר שם? למה? רבותיי, בחיים, כלל, אל תהיו צודקת. תהיו חכמה. אל תהיו צודקים, תהיו חכמים. הצדק הביא להרבה גירושים. הצדק הביא להרבה מכות. הצדק הביא להרבה מחלוקות. הצדק הביא להרבה סנאות. בחיים צריך להיות חכם, לא צודק. תאמינו לי. אני אומר לכם, תאמינו לי. היה פעם שיר כזה, כדי להתפטר מאישה, מה אומר לה? את צודקת. את צודקת, הטעות שלי. מה? את צודקת. את צודקת. בחיים, להגיד את צודקת, זה חכם. אל תתפטר. אני אומר תמיד, איך התחלתי את השיעור? שיחות פותרות הכל. יוסי, תזכור את זה. אני אומר לך, מניסיון חיים שלי, אם זה עם אישה, אם זה עם הורים, אם זה עם ילדים, אם זה חברים, אם זה עם מי שעובד איתי וחבר שלי, שיחות פותרות הכל. שב, תסביר. נכון, לא תמיד יש מי שמבין, לא תמיד יש מי שמקשיב, אבל לך תדע, תמצא אוזן קשבת. לך תדע, תמצא מישהו משכיל שמוכן להקשיב, שלא רוצה לאבד אותך, שמוכן להאזין, מוכן להמתין, מוכן להבין, אתה מוצא את הפתרון של החיים. שיחה פותרת הכל. זה אומר רבי נחמן ברסלב. שיח הוא שיח. מה זה שיח הוא שיח? דבר. דבר, תעשה שיחה. לכן, עלים לתרופה, מה זה עלים לתרופה? איך פעם היו עושים עלים לתרופה? ממה מביאים את העלים? מהשיחים. מה זה שיח? שיח זה המרווה והננה והלימונית וכל סוגי השיחים, והלואיזה והאחות של לואיזה ואח של לואיזה. יש מלא שיחים. כל שיח בשדה יש לו תפקיד. כל שיח בשדה יש לו טעם, יש לו ריח, יש לו תפקיד. אומר הקדוש ברוך הוא, וכל השיחים כולם אינם מגיעים לשיח שעושה אדם עם בן אדם. אתה רוצה שיח אמיתי לפתור? אתה רוצה פתרון לכל הבעיות? פתח את הפה, תתחיל לסוח שיח, תתחיל לדבר. זה השיח, זה העלה, זה הגרס, זה הג'וינט הכי טוב בעולם. בתור אחד שלא מעשן ומכיר הרבה מעשנים. אני אומר להם, תפסיק לעשן, תתחיל לדבר. תאמין לי, תחסוך כסף, תחסוך זמן, תחסוך בעיות, תחסוך צרות, תחסוך ריגושים וגירושים, תחסוך הכל, תחסוך הכל, תתחיל לדבר. תאמינו לי, שיחות. לכן רבי נחמן אומר בליקוטי מוהר"ן, יצא לסוח בשדה. למה? יש שם עלים. עלים זה תרופה. עלים זה תרופה. לך דבר עם הקדוש ברוך הוא. יוסי, יש לך כאב בלב. לך דבר עם הקדוש ברוך הוא. לך תפתח את הלב שלך לקדוש ברוך הוא. לך תוציא את הדם הרע. אומר רבי נחמן, מי שהולך לדבר עם הקדוש ברוך הוא ועושה התבודדות, יוצא לו כל אדם הרע שבתוך הלב שלו, כמו הלבבות. למה? הוא מדבר עם השם, הוא מתאר את עצמו, כמו מלבין את עצמו. פותח את הלב שלו, מוציא את הרמה שלו, את המועקה שלו, את הדם שלו. אומר, הלב נפתח, השתבח שם מולד. אין כמו לדבר עם השם. אין כמו לדבר עם השם. השתבח שם מולד. לך, לך, אתה 10 דקות, 20 דקות, קח לעצמך זמן, אומר רבי נחמן. אדם שאין לו שעה, איבד את האדם שבו. הוא כבר לא בן אדם. יש לו זמן לזה, זמן לזה, זמן לעבודה, זמן לאו, זמן לשם, זמן לפה. אבל אין לך זמן לעצמך, אתה כבר לא בן אדם. אין לך את השעה שלך, אני עם עצמי, בלי טלפון, בלי אנשים, בלי אף אחד. אין את בדד שלי, לא בדד של זוהר הרגוב. התבודדות. את ההתבודדות שלי עם השם, לא בדד. יהודי הוא אף פעם לא לבד. בדד זה טעות. יהודי הוא לא לבד. תמיד השם איתו. מתי?
קרוב השם לכל קוראיו. אשר יקראו, תקרא לו באמת. אבא, אני רוצה אותך. אבא, אני צריך אותך. אבא, ישמע אותך. אבא, אני צריך אותך. לך תקרא לי, תתבודד. יש לי צדקת אחת שגרה בקריית עקרון. צדקת אחת. עברה תקופה, מה זה קשה? לפני 6.5-7 שנים. אני לא אשכח את זה בחיים ככה. היא סיפרה לי דברים, אמרתי לעצמי, רונן, אתה לא יכול לעזור לה, לא יעזור לך. אתה לא יכול לעזור לה. ככה אמרתי, יוסי. אתה לא יכול לעזור לה, שכח מזה. אתה לא יכול לעזור לה. במה שהיא סיפרה לי, אני אומר לך, יוסי, אף אחד לא יכול לעזור לה. אף אחד. שמעתי אותה, בכתה לי אחרי השיעור, בכתה לי. סיפרה לי דברים מזעזעים שהיא עברה, שהיא עשתה, שעשו לה. כאב לי לשמוע את זה. אמרתי לה, פלונית, את רוצה פתרון באמת? כן. תראי, 40 דקות, חצי שעה, לא יודע כמה, יותר משיעור תורה, שמעתי אותך בוכה, מיילדת מספרת. היא אמרה לי, הייתי בקבר של, של, של הרב יורם, או לא זוכר מה היא אמרה לי. כן, אני חושב ככה, זה היה של הרב יורם, הוא עשה לי. ומישהו שם אמר לי, את רוצה עצה טובה, לכי תפרקי את זה לאיזה רב, תספרי למישהו שאת שומעת, סומכת, לא יודע מה, יש עניין, בוידוי, בתלמיד, אמרתי, תראי, אני לא תלמיד, לא כלום, אני כלום. אני רונן יהודי פשוט, רוצה עצה ממני? אמרה לי, מה? אמרתי, אחרי כל מה שאמרתי אותך, אין לי פתרון. השם עדי, אין לי פתרון. לא יודע מה להגיד לך. קטונתי מלענות לך על 40 עבירות ו-40 מיליונים של... אני לא יודע לשקול את מה שאמרתי. אני גם לא יודע איך לעזור לך. אבל יש אחד שאני יכול לשלוח אותך אליו, והוא יעזור לך. מי, איזה רב? אמרתי לו, הרב של כל הרבנים. מי? אמרתי לה, מלך מלכי המלכים. לכי לאיזה ים, לא יודע מה הים הכי קרוב אלייך. תעשי דוך, תעלי על רחפן מצידי. לכי לים. לכי לים, שבי בים, תגידי, אבא, עד שאתה לא מוציא ממני את הצער, עד שאתה לא מראה לי דרך התשובה. עד שלא ולא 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 ולא, אני לא זזה, אני רואה. לכי תפקי לו, דברי איתו, כאילו, דברי איתו. תראה, זה רופא הרופאים. זה מלך המלכים. זה מושיע כל לכי אליו. השתבח שמו לעד, זה היה לפני זה. 7 שנים בקריית עקרון. בדיוק שנה, אחרי זה שנה וחצי, בוא נגיד ככה, לפני 5 שנים, ברוך השם, בניסים גלויים, לא רק שהיא חזרה בתשובה שלמה, היא התחתנה. בן פורת יוסף, בן פורת עליין, היום היא לא גרה בעקרון, יש לה 3 ילדים ויש לה בעל, ירא שמיים, בעל מידות טובות. הם מדי פעם באים לשיעורים שלי איפה שאני דורש. אומרת, תדע לך, אתה היית אחד משני רבנים שהייתי שומעת כל הזמן. הייתי שומעת אותך ואת הרב יגאל כל הזמן. הייתי שומעת אותך ואותו כל הזמן. אני רוצה להגיד לך משהו. לא קיבלתי בחיים שלי יצאה טובה יותר מהיצאה שהבאת לי. ולא הבאת לי יצאה משלך או מאיזה גאונות או איזה חוכמה. מה אמרת לי? אין לי יצאה. אבל יש אחד שיש לו את כל היצאות. לכי אליו. היא אומרת, הלכתי. ומאז שהלכתי אליו אני לא עוזבת אותו. אי אפשר לעזוב אותו. אומרת, אני כל יום, חצי שעה, רק אבא, תודה. אבא, תודה, אבא, חיים שלי. אבא, אני יודעת שלא הכל טוב, הכל לטובה. היא אומרת, תקשיב, חברות שלוחות לפסיכולוגים, היא חוזרת, היא שמה 550 שקל, והיא אומרת, ירד לי גרם מטון. גרם מטון שהיה לי. ואני בחינם הולכת לקדוש ברוך הוא, ויורד לי טון מגרם. לא רק שיורד לי הגרם שהיה לי, אני מוסיפה עוד 999 קילו, ועוד את כל ההפרש של... גרם עיתון, מוסיפה שמחה בלב. זה שיחה עם השם. שיח הוא שיח עם הקדוש ברוך הוא. מלך הפתרונות, יש לו הכל. לכן אחרי השיעור הזה למדנו כל כך הרבה דברים, בשיעור מוסר כזה מתוק, שגם, רבותיי, פתרון לכל בעיה בין בני אדם, בינינו לבין בורא עולם. שבו תדברו, תרימו שיחה, תפתחו את הלב שלכם. תדעו שכל הבעיות זה מהקרבה. תשמרו מרחק. תמיד שאומרים לי, מה אתה אומר? לגור עם אבא שלי? לגור ליד אבא שלי? אבא שלך נכה חלילה? לא רבנו. אבא שלך נזקק סיעודי? לא רבנו. לך לאבא שלך כל יום חיים שלי. שמור על אבא שלך כל יום. צמח את אבא שלך כל יום חיים שלי. קח אותו למסעדות כשרות למאדרין. קח אותו לבדצים. קנה לו בגדים יפים. צמח את אבא שלך במטעמים ותענוגים.
כל יום תעשה שמחה לאבא שלך. אל תוותר על אבא שלך שום רגע בחיים. אבל כשאתה הולך לישון, תחזור לבית שלך. תחזור לבית שלך. שמור תמיד על איזשהו מרחק, המרחק בריא. אנחנו רוצים לקחת שני אחים, לגור באיזה מקום, ביחד, לקחת איזה חלקת אדמה שיש לנו באיזה קומבינה, באיזה זול, מה הרב אומר? נו, תקנו חלקת אדמה בזול, תלכו, תקנו, תבנו, ואתם תריבו. עם משפחה לא עושים עסקים. עם משפחה לא בונים בניינים. משפחה גרים אחד ליד השני, לא אחד בתוך השני. האחים הכי טובים בעולם שראיתי, יש איזה אחים, אחים מאוחדים. שנים אמרו, אלה אחים מאוחדים, אלה אחים מאוחדים. אני מדבר איתך על גילאים היום, אחד מהם 60 ו-50 ו... הקטן שבהם 50 והגדול שבהם 60 ו... האחים האלה מגיל 0 היו אחים ביחד. בנו 3 בתים באותו שטח. עסק משותף. היום 2 מהם רבו עם האחד, אויבים אחד עם השני. מי צריך את זה? מי צריך את זה? הקרבה מביאה רע. הקרבה עושה סלט מטבוחה, למה? הקרבה שורפת. רוצה לשמור על אחדות? רוצה לשמור על ביחד? תלמד להיות לחוד. הפרד ומשול. אם אני אדע להפריד, תזכור. אתה תדע, אתה תמשול. בחיים צריך לדעת להפריד. יש סיטואציות ויש סיטואציות. יש מקרים ויש מקרים. לרוב קהל קדוש והאהוב שלי, שדה דוד, הפרד ומשול. אתה רוצה למשול? רוצה שזה יהיה בידיים שלך כמו שצריך? תדע להפריד. זה השיעור שלנו. אני מקווה שנתחזק בשיעור הזה מאוד ביותר. אני מקווה שניקח מהשיעור הזה את הנקודות החשובות, ואני סימנתי לעצמי פה לפחות לא נקודה אחת, 8 נקודות בשיעור הזה חשובות, על העניין של המחלוקת, על העניין של כיבוד הורים, על העניין של הקרבה, על העניין של לא לרחם על אכזריים, כי בסוף אתה תתאכזר לעצמך, אתה הרחמן שתיפגע, אתה בסוף תהיה זה שלא תוכל לרחם על אף אחד יותר, אתה תתאכזר לעצמך. גם שעושים טובה, תראו עם מי עושים טובה. תראו למי נותנים טובה. כי יש כאלה שלא שווה לעשות איתם טוב. כי כל פעם שאתה עושה איתם טוב, אתה תקבל רק רע. תזכרו את זה. תזכרו את זה. אנשים נהיו מאוד רעים. אנשים נהיו אפתיים, מנותקים מהסביבה. אוהבים רק את עצמם. חושבים רק על עצמם. לא דואגים לאחרים. זה לא חלק מהעם היהודי. העם היהודי זה אמרנו, אחד מהנקודות בשיעור. שאתה עושה למען אחרים טעים לך וטוב לך. שאתה עושה למען עצמך פחות טעים לך. אם אתה עושה למען עצמך וטעים לך, איבדת טעם ביהדות שלך. תזכרו את זה. הלב של יהודי צריך להיפתח. כמה שיותר להיפתח. כמה שיותר להיות פתוח. ואיך פותחים לב של יהודי? עוזרים אחד לשני. תומכים אחד בשני. מרחמים אחד על השני. מה זה יהדות? יהדות זה רחמים. אני מרחם עליך. אני חומל עליך, מחר יחמו עליי. אני לא אבטר לך, מחר לא יבטרו לי. זה יהודי. יהודי זה אני מרחם. אני לא מבייש. אני מתבייש, לא מבייש. זה יהודי. אך טוב החסד ירדפוני כל ימי חיי. אחד כזה ישבתי בבית השם לאורך ימים. שנהיה רחמנים אחרי השיעור הזה. שדה דוד היה לי פה תענוג אחד גדול. אילן, עשתה להם כמה תמונות יפות. קהל קדוש. קודם כל היה לי עונג צרוף איתכם. עונג אדיר איתכם. היה לי שיעור מתוק איתכם. הייתם קהל מתוק. קהל בן פורת יוסף. היה לי כיף איתכם. אני רוצה להודות בשם כולנו למי שהזמין אותי לכאן, מי שהביא אותי לכאן. זה יוסף, יוסי, חזן, השם ישמרו ויחיהו, שבזכותו השיעור הזה לא רק הגעתי לכאן, צילמנו, עוד יעבור עריכה בעזרת השם, ויעלה לכל האתר ואתר שלנו. יוסי, בשם כולנו, השיעור הזה כולו מוקדש לרפואה שלמה של רינת בת אסתר, שתהיה לה רפואה וחיים ואריכות ימים, אמן ואמן. ולהבדיל, להבדיל, להבדיל, לעילוי נשמת כל נפטרי המושב שדה דוד והסביבה, וכל נפטרי ישראל מאדם הראשון ועד האחרון. אני מודה לך בשם כולנו, תודה רבה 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 יוסי, תודה רבה. שדה דוד, לפני שקמים והולכים, אני מכאן למושב בית שקמה, בית השקמה. לא, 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 בית השקמה. בית שקמה, כן. הייתי לפני זה, הייתי פה בעוצם. אז ברוך השם, אני ככה, גם אתמול 3 שיעורים וגם היום, ברוך השם, רוצה להגיד תודה לכל מזמיני השיעורים, לכל הקהל שהיה כאן.
מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לבית שלו, לבית כנסת, לכל מקום ומקום, מי שרוצה להזמין שיעור תורה, המספר להזמנת שיעור, אתן לכם כרגע, כן, פתחנו גם את חודש אלול, מי שרוצה להזמין שיעור תורה, המספר להזמנת שיעור תורה לכל מקום, בכל עיר, בכל מושב, יישוב, בית, בית כנסת, לכל נושא שאתבקש או כמו פה, יסבירו לכם שמה. ואם חסר מה שחסר, אנחנו פה תמיד. אני אומר את זה כבלם וידע. מי שרוצה להזמין שיעור, אצלנו שום דבר לא תלוי בכלום. מי שחסר לו מה שחסר, אנחנו פה להשלים הכל, בסדר? באהבה ענקית. יוסי, תודה חיים שלי על הכל. המספר להזמנת שיעור 052-977-1033. אני אחזור. 052 להזמנת שיעור 977-1033. קהל קדוש, אני הרבה... 052-977-1033. מה? שאלות, כן, גם שם. רגע, דבר שני, יש לי הרבה שיעורים באזור אשקלון והסביבה שלכם. מי שרוצה תמיד להיות מעודכן מתי אני מגיע לסביבה שלו, יום לפני יקבל עדכון, או באותו יום, אני אתן לכם מספר טלפון, שמרו בזיכרון, שלחו הודעה, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם. פשוט, לא משנה איפה אתם גרים. שלחו את העיר שלכם ואת השם שלכם, מצרפים אתכם, יום לפני או באותו יום קבלו עדכון. המספר לעדכונים זה 050-63-222-63. אני אחזור, 050-63-222-63. בסדר? לגבי הספרים, מי שרוצה פרטים להעברה בנקאית, העברה בבית, מי שרוצה לתת פה 50 שקלים על הספר, מי שיכול יותר למשפחות, תבוא עליו הברכה, יקבל מפה את הספר באהבה גדולה. קהל קדוש, שדה דוד, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, אמן ואמן. שניפגש ונדע ונשתמע רק בשמחות ובבשורות טובות מעתה ועד עולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.